הם בכוונה מכוונים לאזרחים, בכוונה מכוונים לשכונות מגורים, בכוונה מכוונים לא לפגוע. כשהם פוגעים בשכונת מגורים באשקלון, מה הם חושבים, שיש שם צבא? יש שם בסיס צבאי? יש שם כוחות צבאיים? קשקוש. הם פוגעים בכוונה תחילה באזרחים, וזה טרור. והם בכוונה גם מסתתרים מאחורי. הנה אחמד טיבי, אחמד טיבי, אתה אמרת עליי, כן? אתמול שמעתי הפגנה תומכת שלכם, שבה חברת כנסת מבקשת בכל דרך, כן, להוקיע אותנו כפשעי מלחמה. אני לא מבין, אני... חבר הכנסת טיבי, אני קורא לך לסדר בפעם הראשונה. חבר הכנסת טיבי, אני קורא לך לסדר בפעם השנייה. חבר הכנסת טיבי, נא לצאת. קראתי לך לסדר 3 פעמים. נא לצאת.